אני רוצה לשלוח את תנחומיי מכאן למשפחתו של לוחם ימ"מ נועם רז, זיכרונו לברכה, שנפל במהלך פעילות מבצעית מורכבת בגזרת חטיבת מנשה בסמוך לעיר ג'נין. נועם היה חלק מכוח של המשטרה, מג"ב וסיירת גולני שפעלו הבוקר בגזרת העיר ג'נין למעצר של מבוקשים בכירים. במהלך הפעילות נפתחה אש לעבר כוחותינו ממספר רב של כיוונים. כוחותינו השיבו באש, פגעו בעשרות מחבלים וביצעו את הפעילות בצורה מוצלחת, כאשר בסיומה המבוקשים הסגירו את עצמם. נמצא לא מעט אמל"ח ונשק במהלך הפעילות. אנחנו נמצאים בפעילות הזאת כבר למעלה מחודש כחלק ממבצע שובר גלים. אנחנו נמשיך לפעול בנחישות בכל מקום, בגבורה, בכל זמן ובכל שעה אל מול המחבלים המרצחים כדי להגן על תושבי מדינת ישראל.